שלום לכולם, אני מתכבדת להתחיל את המליאה השנייה של כנס העמותה למחקר. אני רוצה להתחיל מהדוברת הראשונה שלנו, דוקטור אהובה ספיץ', שתדבר על קבלת החלטות בחברה החרדית. בוקר טוב לכולם, תודה על ההזדמנות להיות כאן. שמי אהובה. אני מגיעה מירושלים, מרכז אקדמי לב. העבודה שאני אציג בפניכם היום, קבלת החלטות רפואיות בחברה החרדית, בוצעה במסגרת סמינר מחקר של סטודנטיות שלנו בקמפוס מבחר, הקמפוס החרדי. אני אתחיל עם איזשהו סיפור. הנושא של קבלת החלטות בעצם פוגשת אותנו כל הזמן. כל אחד מאיתנו נתבע בזמן כזה או אחר לקבל החלטה רפואית. לפני הרבה שנים, מעל 30 שנה, עוד לא הייתי אחות, הבן הבכור שלי הובחן ביום בהיר אחד עם סוכרת נעורים. מיותר לציין כיצד הרגשתי, עולמי חרב עליי בערך, מה פירוש, מה זה סוכרת וילד כזה קטן? ואם זה לא הספיק, כעבור מספר שבועות קיבלתי טלפון מהרופאה, היינו מטופלים אז בניו יורק, ועשו לנו מחקר כזה שבדקו את כל המשפחה, איזושהי בדיקה גנטית לראות אם יש למי מבני המשפחה איזושהי תמונה גנטית שדומה אולי לאותו ילד. והרופאה מבשרת לי שהתינוקת שלי דאז, בת 8 חודשים, נמצאה עם תמונה גנטית דומה לבן הסוכרתי. ואז הרופאה מציעה בפניי חלופה טיפולית. יש לך אופציה להתחיל לתת לתינוקת בת 8 חודשים מינונים קטנים של אינסולין, כדי אולי לעכב את ההתפרצות של הסוכרת, ואולי גם לא תתפרץ. ואז אני אמא צעירה, עוד לא עיכלתי בכלל את הנושא של הסוכרת, אני בכלל לא מבינה איך שואבים במזרק את המינונים של האינסולין, עכשיו גם אני אתעסק עם תינוקת בת 8 חודשים, ואני אזריק לה אינסולין במינונים עוד יותר קטנים, כשאני בכלל לא מבינה מה קורה איתי, זאת החלטה מאוד מאוד קשה. במיוחד כשאין לי את גוף הידע, מה נכון לעשות. אתם בטח מסוקרנים לדעת מה החלטתי. אני החלטתי, קודם כל התכתבתי עם בורא עולם, כי זה כלי העבודה שעומדים לפניי בעת כזאת, וההחלטה השנייה שלי הייתה לא לעשות שום דבר. למה? כי אני לא רוצה לתייג את הילדה הזאת, תינוקת בת 8 חודשים, אני אתייג אותה כבר עם סוכרת שאין לה אותה. בכל זאת סיכמתי עם הרופאה מהלך כזה שנעקוב אחרי התינוקת הזאת, ונמנע סטרסורים. עוד איזושהי החלטה רפואית כזאת קצת מרחיקת לכת. איך נגדל תינוק בלי להעמיס עליו סטרסורים? אז חיסנו אותה בצורה מאוד מאוד מובנית, זאת אומרת, ה-MMR, המשולש, המחומש, המרובע, חיסנו בכמויות מאוד קטנות כל שבועיים, כדי למנוע סטרסורים. אתם בטח מסוקרנים לדעת מה קרה בסוף. בגיל 9 פרצה לה סוכרת. להגיד לכם ברטרוספקט, האם ההחלטה הזאת הייתה הנכונה ביותר? אני לא יודעת. אבל באותה נקודת זמן, באמת זאת הייתה החלטה מאוד משמעותית. האם לתייג אותה כסוכרתית למרות שהיא עדיין לא, ואולי גם לא תהיה לה סוכרת, אולי חייתי במין אשליה. לכן הנושא של החלטות רפואיות הוא משמעותי מאוד, והרבה פעמים אנחנו נתקלים בסוגיה הזאת ומתקשים לקבל את ההחלטה בין חלופות טיפול כאלה ואחרות, במיוחד אם אין לנו את כל הידע הנדרש. הסטודנטיות שלנו בחרו במתודולוגיה איכותנית לראיין 30 אמהות צעירות על קבלת החלטות. מטבע הדברים, אמהות צעירות דיברו על ילודה ועל הילדים שלהם ועל החלטות מאוד שגרתיות, עדיין הן החלטות. הילד קם בבוקר עם חום, ללכת לרופא, לתת לו אקמול, באיזה מינונים. כל רגע ורגע במהלך חיינו יש לנו איזושהי החלטה רפואית כזו או אחרת לקבל. כשיש לנו ילדים קטנים. בכל אופן, בסקירת הספרות כמובן נזכרה החברה החרדית, שאני לא אקח את הזמן הקצר שעומד לרשותי. בהקשר הזה, גם החברה החרדית מאוד מתוקשרת היום
בתקשורת, אז אני לא צריכה להרחיב הרבה מדי. בהקשר של קבלת החלטות, יש כל מיני מודלים בספרות. והאמת לומר, עברנו כברת דרך עצומה בהקשר של קבלת החלטות. אם 400 שנה לפני הספירה, היפוקרטס הנחה את הרופאים, טפלו במטופלים שלכם, ואל תשתפו אותם בשום טיפול או מלל נלווה לטיפול שאתם מעניקים לו. התקדמנו קצת בשנים. בחרתי נקודת ציון של טלקוט פרסונס מ-1960-70 בארצות הברית, שהוא היה סוציולוג, והוא טבע את המושג שלמטופל יש זכויות ולא רק חובות. כמובן שבמדינת ישראל ב-1996 התקבע חוק זכויות החולה, שלא רק שמאפשר לחולה לקבל טיפול, הוא חייב לדעת תעודות הטיפול, הוא יהיה שותף בקבלת ההחלטות, הוא רשאי גם ללכת לבחור לו חלופה אחרת, וזה מעוגן חוקית. התקדמנו הלאה להבין, להשכיל ולהבין שהמטופל שלנו הוא חלק מתוך תרבות. ואם נרתום אותו מתוך הערכים שהוא מגיע מהם, נבין את הערכים, נוכל גם לשדר או לסייע לו בקבלת חלופות הגיוניות והולמות בשבילו. התקדמנו עוד, והיום המטופל כבר מתחיל לטפל בעצמו. אפרופו סוכרת, היום הסוכרתי פורק את הנתונים מתוך הסנסור והמשאבה לענן בטיידפול, והוא מתקשר עם איזה רופא ענני, או שהוא בעצמו עוקב אחרי ההתפתחות והגרפים, והאם הוא נמצא באיזון מיטבי במהלך יממה, שבועות, חודשים וכו'. לא ירחק היום, וכל אחד מאיתנו יסתובב עם איזה צ'יפ קטן, עם כל המידע הרפואי אודותינו, ונתקשר עם איזשהו חמל וירטואלי כזה או אחר. בכל אופן, מתוך 30 הראיונות שהסטודנטיות ביצעו, נמצא איזשהו מדרג התייעצות בתהליך קבלת ההחלטות. יכול מאוד להיות שהמדרג הזה אופייני לכל חברה, רק אנחנו התמקדנו בחברה החרדית. המדרג הוא כזה. ההתייעצות הראשונה שלי בקבלת החלטות זה עם המשפחה הקרובה. אמא שלי, סבתא שלי, דודה שלי, השכונה. הם, יש להם ניסיון. הם גם מכירים אותי, מבינים אותי, והם, יש להם ניסיון מצטבר. השלב הבא בהתייעצות תהיה ללכת לרופא. גם הוא גורם מאוד מקצועי, והוא גורם בעל ניסיון. שימו לב שהנושא של הניסיון עובר כחוט השני במדרג ההתייעצויות. אם לא מספיק הרופא, נלך לרופא מומחה. ודאי יש לו ניסיון מאוד ספציפי ממוקד בבעיה. ויש לנו עוד פיגורה אחת במדרג ההתייעצויות, וקוראים לו היועץ הרפואי. במפתיע, היועץ הרפואי אין לו ידע שהוא רכש אותו באופן פורמלי, הוא רכש ניסיון. ומתוך הקהילה אז הוא מבין את הערכים, את סולם הערכים, את התרבות, והוא רכש ניסיון כי אנשים התייעצו איתו כל כך הרבה, והוא מופיע בסולם הזה של מדרג ההתייעצויות. ועוד יותר מפתיע, הרב נמצא שם לתת ברכה. יכול מאוד להיות שהמדגם שנבחר לצורך המחקר הזה, פגש בקבוצת נשים מקבוצה כזו או אחרת, כי המגזר החרדי גמרו איזה קשת רחבה ולא משהו מאוד מאוד מקובע ואחיד. יש במדגם יש בהחלט הבנה שהרב הוא ייתן לנו ברכה. זאת אומרת, אנחנו נקבל את ההחלטה על סמך ההתייעצות הזו או אחרת, ונלך לרב לקבל ברכה. מה שאנחנו יכולים להסיק מזה, א', כדאי היה באמת לתחקר קבוצות נוספות, ובאמת לראות. האמת שבכל העולם, האימהות הן אלה שלוקחות את האחריות המקסימלית בהקשר לקבלת החלטות בבית. הן דואגות לבריאותן של בני המשפחה. זה הוכח כבר מדעית בספרות הכללית. ועכשיו לנושא הספציפי הזה, אם אנחנו רוצים למצוא איזושהי נקודה יישומית, אם אנחנו רוצים לקדם נושאי בריאות בחברה החרדית, קודם כל נפנה לקבוצת הנשים, לקבוצת האימהות,
ונמצא את הממשקים מתוך הקהילה, הן תהיינה השדרניות הטובות שלנו כדי לקדם כל מיני נושאי בריאות, וגם לסייע בהקשר של קבלת החלטות, וכך נוכל לכוון את הקהילה בצורה יותר מוסדרת, גם להכניס גוף ידע מקצועי. צריך גם לדבר עם הגורמים המטפלים. המטפלים צריכים גם להבין קצת את סולם הערכים החברתיים, ובשיתוף פעולה בין האימהות והגורמים המטפלים, אני מאמינה שנוכל לייצר איזשהו מודל מעניין של בריאות טובה בקהילה. אני רוצה להודות לסטודנטיות על העבודה שהשקיעו, ותודה רבה לכם על ההקשבה. אני רוצה להזמין את הדוברת הבאה, גברת מריה פורטנוי, שדבר על אובדן הריון בקרב גברים. שלום לכולם ולכולן, קוראים לי מריה, אני אחות מוסמכת במחלקת גריאטריה שבבית חולים בלינסון. במסגרת התואר השני שלי לסיעוד, רציתי לחקור איך גברים חווים אובדן של הריון. התמקדתי ספציפית בקשרים שבין הזמן שעבר מאז אובדן ההריון ותמיכה חברתית לבין עוצמת האבל וצמיחה פוסט-טראומטית. אז איך גברים חווים אובדן של הריון? מה גרם לי לבחור דווקא בנושא הזה? מגיל 17 נכנסתי להריון. החלטה שבשבילי הייתה פשוטה, מובנת מאליה אפילו, להפסיק את ההריון עבור בן הזוג שלי מבלי שידעתי או אפילו רציתי לעצור לרגע ולהבין, הייתה אחרת לגמרי. בן הזוג שלי רצה לשמור את ההיריון, הוא רצה להיות אבא, אבל האדם המדהים והתומך שהוא פשוט תמך בתמיכה שקטה והשאיר את הבחירה הזאת בידיי. שנים אחרי אני הבנתי עד כמה הבחירה שלי עלתה לא ביוקר. מה שאני חוויתי בתור הפסקת הריון, הוא חווה כאובדן הריון. הוא סבל מהידרדרות במצבו הנפשי ולאחר שנים הזדקק לטיפול פסיכולוגי. יש משפט אחד שאני אף פעם לא אשכח שהוא אמר לי. אני מרגיש שיש לי דם על הידיים. שנתתי להם להרוג את הבת שלי. מהמקום הזה יצאנו ביחד לנסות ולהבין מה עבר עליו מאותו רגע של אובדן הריון. בו למדתי לא רק לקבל ולהבין, אלא גם להכיל את הכאב שחש ואת האובדן שהוא חווה. מסע שהביא אותי לנושא המחקר אותו אציג בפניכם היום. אבל לפני הכל בואו נהיה כנים. עד כמה כבר גברים משתתפים בהריון? אולי הם היו באולטרסאונד 1-2, אולי לקחו את האישה לרופא נשים. אולי אפילו הועילו בטובם והביטו בספר הכנה ללידה. ככה, מזווית העין. כמו שחברה טובה שלי אמרה, בתכלס כל ההחלטות שקשורות לילדים, את מחליטה. אבל בדפוס חשיבה שכזה נשאלת השאלה, אז איך מגיעים לגברים שחוו אובדן הריון, ושעוד יהיו מוכנים לדבר על זה? ניסיתי לשאול את האנשים מסביבי, להתעניין, להתייעץ. גברים חווים אובדן של הריון? אכפת להם בכלל? אולי כשההיריון מתקדם, אבל לא בשלבים המוקדמים שלו. אלו תגובות שקיבלתי מאנשים מסביבי, חלקם גם קולגות. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שלגברים לא אכפת, שהם חזקים מטבעם, או שאולי התפקיד שלהם הוא להיות כאלו. הם מודרים מחוויה שנתפסת בעיקרה כחוויה נשית. הזכירו לי כמה אני צריך להיות חזק, קיר תומך. לא התייחסו אליי בכלל. אתה גבר, אתה חזק. אבל בפנים אתה מת. לאורך כל הדרך התפקיד שלי היה ברור, לתמוך מהצד. זאת לא חוויה שלך, אתה לא מבין בכלל מה שקורה פה. במרחב שאנשים עדיין מקבלות תגובות מבטלות שדוחקות בהם לשכוח ולהמשיך הלאה, כמו תשכחי, את עוד צעירה, היו לך עוד. איפה יוכלו לעמוד הגברים שהסביבה מצפה מהם לתפקיד הסטריאוטיפי התומך? אני רוצה להביא לכם את הקולות של 48 הגברים שהשתתפו במחקר. המחקר כלל 4 שאלונים, שאלון פרטים אישיים עליהם ועל האובדן שהם חוו, ו3 שאלונים בסולם ליקרט, שאלון עוצמת אבל, שבדק את עוצמת אבל שלהם כיום, תמיכה חברתית לה זכו בעבר וצמיחה פוסט-טראומטית, שינוי פסיכולוגי חיובי שכל אחד מאיתנו יכול לחוות אחרי התמודדות עם משבר חיים משמעותי. כמו שהוא ערך לפני תחילת המחקר, נמצא קשר מובהק בין עוצמת האבל וצמיחה פוסט-טראומטית. אבל לא נמצאו קשרים לא בין הזמן שעבר מאז אובדן ההיריון ולא תמיכה חברתית, לא לעוצמת האבל ולא לצמיחה.
כנראה כמו כל מי שמאיתנו שחווה אובדן משמעותי בחייו, יוכל להעיד על עצמו, הזמן לא מרפא את הפצעים. וגם כשיש סביבך אנשים שאכפת להם, זה לא יפחית מהכאב. אבל בהחלט אפשר לצמוח ממנו ולתת לו משמעות. הכאב של אותם גברים התבטא בצורה כל כך חזקה במילים שהם בחרו לכתוב, חלקם אגב שנים רבות אחרי האובדן. המקום הכי נמוך שהייתי בו, ושאני חושב שאף פעם לא אתאושש ממנו לגמרי. הדחקה שהובילה לנזק פסיכולוגי שלקח לי שנים להתגבר עליו, עם תחושה שאיבדתי ילד ולא עובר. משבר חיים, חור שחור, אובדן שמחת חיים. איבדתי חלק ממני. אנחנו רואים שגברים מתמודדים אחרת עם אובדן של הריון. ביטויי האבל שלהם וסוג התמיכה שהם היו רוצים לקבל הם שונים מאלו של נשים. יש הרבה דאגה לבת הזוג והרבה התעסקות סביב שאלת האבהות שלהם. הוא גם הראה מידה רבה של מצוקה ותחושות חוסר אונים וכישלון להגן על בת הזוג וההיריון. גם כשברור שלא יכלו לעשות דבר. הממצאים האלו רק מחזקים את מה שתואר במחקרים קודמים. כשאתה רואה בעצמך אבא שאיבד ילד, אבל הסביבה שלך לא מכירה באובדן שלך, ולא בקיומו של הילד, אתה נשאר להתמודד לבד. וההתמודדות הזאת עלולה להוביל גברים רבים להתמודדות לא בריאה, החל מהדחקה שיכולה לפגוע בבריאותם הנפשית, ואפילו עד פנייה לסמים ואלכוהול. כשקראתי את הדברים שכתבו חלק מהנבדקים, מצד אחד התרגשתי ושמחתי לקרוא על תחושות של ליווי, חיבוק, יחס חיובי ומכיל מצד הצוות. אבל מצד שני גם נחרדתי והקיבה שלי התהפכה לקרוא על תחושות של ניכור ויחס קר. חלק מהנבדקים תיארו שהם הרגישו שהיו לא אמורים להיות שם. הם הרגישו כמו גורם מפריע, גורם זר, ואפילו נטל על הצוות המטפל. עצמו עיניים ודמיינו שברגע של אובדן כל כך קשה, וחוויה פיזית ומצוקה פיזית ונפשית כל כך גדולה של אדם שאתם אוהבים, אתם מרגישים אתכם, את עצמכם, שאתם לא צריכים להיות שם, שאתם מפריעים לצוות, וההתנהגות של הצוות אולי אפילו מעודדת את התחושות האלה. 60% מהגברים ציינו שהיו רוצים לקבל עזרה נפשית. בפועל רק שליש מתוכם פנו לקבל זאת. גברים מלכתחילה לא פונים לקבל תמיכה, במיוחד עזרה נפשית. אולי בגלל תפיסתם את גבריותם, אולי בגלל תפיסת החברה את הגבריות שלהם. אולי כי לא מאמינים שיקבלו את העזרה הזאת, ואולי באיזשהו מקום גרמו להם להאמין ככה. הרי חוויית אובדן הריון היא חוויה נשית וחווה אותה אישה, אז מה הם קשורים? אני רוצה לסיים ולהשאיר אתכם עם שני דברים. הראשון הוא לתת לכם דוגמה. דוגמה זה עד כמה גברים הם לא נתפסים חלק מהחוויה הזאת. בשנת 2019, רק לפני שנה, יצא חוזר שמנחה את הצוות איך לטפל במטופלת ובמשפחתה. הפעמים היחידות שהגבר מוזכר שם ולא בתור משפחתה או מלוויה, הוא בבקשה לנתיחה לאחר המוות וקבלת הדרכה לקראת השחרור הביתה. שם שמור התפקיד שלו, מי שתומך. מי ששם לקבל את ההדרכה שהאישה אולי לא מסוגלת להכיל באותו הרגע. הדיווי הפסיכולוגי והסוציאלי ניתן בשביל המטופלת. ולמרות שאני בטוחה שאם הגבר יפנה לצוות לקבל עזרה הוא יקבל אותה, העובדה נותרת שלפחות מהבחינה המנהלתית היבשה אין לו מקום בחוויה הזאת, עד כדי שהוא בכלל כמעט ולא מוזכר. והדבר השני, אני רוצה שתיקחו אתכם מכאן היום. מה אותם גברים כתבו שהיו רוצים לקבל כתמיכה? מה נוכל אנחנו להעניק להם לא רק כאנשי סיעוד, אלא כבני אדם? קודם כל, לראות אותם שם, ולהראות להם שהם לא שקופים. לפעמים מספיקה שאלה אחת בשביל אדם שמתמודד עם כאב ואובדן, איך אתה מתמודד? כדי להראות את ההכרה, הקבלה, האמפתיה, שהם כתבו שהם היו כל כך רוצים לקבל. בסופו של דבר, חוויית אובדן הריון היא חוויה אנושית. ואני שמחה לראות יותר מחקרים בארץ ובעולם שמביאים את הצד של הגבר בחוויה הזאת. אבל יש עוד דרך ארוכה. המטרה בסופו של דבר היא ליצור מערכת תמיכה הוליסטית טובה יותר, גם עבור הזוג, אבל גם עבור היחידות הנפרדות שלו. אנחנו צריכים לזכור שאת היחס שלנו כאנשי טיפול, אותם ההורים יזכרו לכל החיים שלהם באחד הרגעים הכי חסרי אונים וקשים שלהם. תודה.
תודה רבה למריה על המידע המעניין והמאתגר. אני רוצה להזמין את הדוברת הבאה, גברת ניהל חטיב, שתדבר על הנושא של פצע כשריפוי. בבקשה. בוקר טוב. אני ניהל חטיב. אני מנהלת הסיעוד ביחידה להמשך טיפול. רכזת פצעים במחוז חיפה וגליל מערבי בשירותי בריאות כללית. בתור רכזת פצעים אני נשאלת את השאלה כל יום. מי מטפל בפצע בקהילה? מי אחראי על הטיפול בפצעים מקשי ריפוי למטופלים המרותקים לביתם? המטפל? המשפחה? הרופא המטפל? האחיות? אז כן. אחים ואחיות הקהילה הם אחראים על ניהול הטיפול הכוללני בפצע כשריפוי בקהילה. אחראיות להחליט על סוג החבישה, מהות הטיפול, לערב את צוות רב מקצועי, ולהחליט מי יכול לשפר את איכות החיים של המטופל ולהגיע לבית ולהנגיש את השירות עבורו. פצע כשריפוי הוא פצע כשריפוי, הוא פצע מטריד. מטריד את המטופל, את המשפחה, אותנו כצוות מטפל, וגם את מערכת הבריאות. אלה הם המטופלים השבריריים שמגיעים לאשפוזים חוזרים ומדרדרים בין כל אשפוז לאשפוז. אני לוקחת אתכם איתי לטיפולי בית, ליחידה להמשך טיפול, לביקור בית שהיה לי בדיוק לפני שנה, בסוף דצמבר. שאני נכנסת ביום חמישי בבוקר לבית של זוג צעיר. איך שאני נכנסת לבית, אני רואה הכל מקושט בבלונים, בצבע התכלת ולבן. מקושט יפה. נכנסת עוד יותר פנימה, אני רואה עץ קריסמס מקושט, מואר, שעשה לי ככה הרגשה מאוד נעימה להיכנס לבית יפה. כשהגעתי לסלון, ראיתי אישה צעירה, יושבת בקורסה, בעלה עמד לידה, חמותה ואימא שלה, ותינוק קטן בעריסה. לא הייתי צריכה לדבר, לא הייתי צריכה לשאול. קיבלתי את כל השאלות שהסתכלתי להם בעיניים, וראיתי את הבחד, את החרדה ואת הדאגה של המשפחה, של האימא שהיא לא מצליחה להרים ולהניק את התינוק שלה. זו הייתה אישה צעירה, בגיל ה-20 לחייה, שאובחן סרטן שד במהלך ההיריון. היא הייתה חודש אחרי לידה, עם פצע ממאיר בשד, שבגע בניקוז הלימפתי, ויש לה מוגבלות בתנועה של היד, והפרשות אדירות מהפצע. שאלתי אותה שאלה אחת, מה אני יכולה לעזור לך? היא ענתה שהיא רוצה להישאר עם כותונת יבישה עד סוף היום. זה מה שהפריע לה, שהיא כל כמה שעות נאלצה להחליף כותונת מריבוי של ההפרשות. באמת, התאמתי שם הטיפול שייתן מענה, שיספח הפרשות, כדי לשפר את איכות חייה של האישה. ליוויתי אותם תקופה מסוימת בטיפול, ולצערי, בגשתי אותה לא מזמן במסגרת הוספיס בית ביחידה להמשך טיפול, כאשר החליטה לסיים את חייה ולהיברד מבעלה ומהתינוק שלה בבית. עם כל האבל והכאב והצער שחוויתי בליווי את אותה אישה צעירה, אני חושבת שהייתה לי זכות גדולה בלהעניק עבור אותם אנשים טיפול שמקל סימפטומים ומשפר איכות חיים. אבל אני חווה גם הצלחות טיפול. והיום אני מציגה בפניכם את ההצלחות בטיפול בפצע כשר ריפוי. כאשר אני משלבת חבישת לחץ שלילי יחד עם חבישת דבש. חבישות טיפול בלחץ שלילי היא חבישה מודרנית, חדשה, טכנולוגיה מתקדמת לריפוי בפצעים, מאוד בשימוש בעשור האחרון. אנחנו רואים הצלחות טיפול
מרשימות של מטופלים, אמצעים גדולים, גם כרוניים, גם אקוטיים, אחרי ניתוחים, אמצעים מכילות, שיש להם את היכול, שיש לחבישה את היכולת לעודד גרנולציה, לשפר מדדי ריפוי הפצע ולסגור פצעים קשים. ואני שואלת, מה קורה כאשר אני משלבת לטיפול במיטת הפצע דבש? כאשר דבש היא חבישה היסטורית לריפוי פצעים. מצרים העתיקים עוד מלפני אלפי שנים טיפלו בדבש. הדבש, הזהבהב, בצנצנת שכולנו אוכלים בראש השנה, פעם זה היה הטיפול בפצעים בבתים. מה קורה כאשר אני משלבת טיפול היסטורי עם טיפול מודרני לריפוי פצעים במיטת הפצע כשריפוי? אז השתמשתי בחבישות שנקראות אקטילייט, זה חבישת דבש שמכילה דבש מנוקה טהור, רשת דבש שהיא לא נדבקת למיטת הפצע, היא לא חוסמת את המעבר של ההפרשות והיא לא נספחת בזמן היניקה של אבק. מה קורה כאשר אני שמה אותה מתחת לפום של חבישת אבק ועוקבת אחרי פצעים? זה התחיל מזה שהתחלתי להשתמש עם החבישה בתוך סקרנות. וכשראיתי שיש שיפור במדדי של פצעים, לאט לאט הייתה לי קבוצה של מטופלים, והחלטתי שאני רוצה לבדוק, כי זה מה שלימדה אותנו פלורנס נייטינגל, האם של המקצוע שלנו, שכאשר אנחנו עושות, אנחנו צריכות לבדוק נתונים וסטטיסטיקה על מנת להחליט על המשך טיפול. אז בשנת 2000, אז המטרה שלי הייתה לבדוק יעילות הטיפול בחבישות משלבות דבש ולחץ שלילי ועלות מול תועלת. אז בשנת 2019 היו לי שתי קבוצות של מטופלים. מטופלים שטופלו על ידי חבישת דבש יחד עם לחץ שלילי, ומטופלים שקיבלו את הטיפול הסטנדרטי הרגיל. על מנת להשוות בין שתי הקבוצות, לקחתי קבוצות שהן זהות. מטופלים עם כף פצע, כף רגל סכרתית. מטופלים מעל גיל 18, מטופלים שלא נכללו, מטופלים אשר הפסקנו טיפול בווק לסיבות שונות, אנחנו הוצאנו אותם, ומטופלים שאושפזו במהלך המעקב גם לא נכללו. שתי הקבוצות, 30 מטופלים בכל הקבוצה, בדקתי נתונים רטרוספקטיביים במהלך הטיפול מה היה. ומצאנו שקיים שיפור מובהק לטיפול בפצע עם חבישות משולבות דבש ולחץ שלילי. קיים שיפור במדדי ריפוי פצע מבחינת גודל, עומק ורוחב של הפצעים. קיים שיפור במדדי דלקת ו-CRP. קיים קיצור זמן חיבור למשאבת לחץ שלילי. ממוצע ימי חיבור למטופלים בטיפול משולב הוא 24 יום, לעומת 62 יום למטופלים בחבישה רגילה. האמת, כל הנתונים, הסטטיסטיקה וכל המדדים, הם לא יכולים להמחיש את החוויה שלי כמטפלת. כאשר אני מלווה מטופל צעיר בגיל 58, ואני נכנסת לבית שלו, ואני רואה שהוא יושב עם רגל מורמת, עם פצע בכף רגל סכרתית, שמונע ממנו לדרוך על הרגליים בגיל הזה, ושואל אותי, האם את מבטיחה שלא יעשו לי אימפוטציה? אני לא יכולה להבטיח לו, אבל הבטחתי לו שאני כאחות והוא כמטופל נעשה את מיטב יכולתנו על מנת לקדם את ריפוי הפצע. ואכן, החוויה הטיפולית, הסיפוק וסביעות הרצון שלי ושלו כל שבוע, כאשר אנחנו מגיעים למדידת פצעים ורואים התקדמות וסגירה של מדדי הפצע לאט לאט, מצביע על הצלחת הטיפול. אני ראיתי איך אחרי 4 שבועות הגענו לסגירה מלאה של פצע. 6 שבועות אחרי זה הוא הגיע אליי למרפאה כדי להגיד תודה על טיפול. עומד על שתי רגליים והפצע הוא כבר מאחורינו. אני מסכמת ואומרת שזוהי עוצמתו של התפקיד שלנו כאחים ואחיות. יש לנו את הידע, את המקצועיות ואת המקצוענות. יש לנו את היכולת לחשוב מחוץ לקופסה, להיות יצירתיים ולבחור את הגישה הטיפולית המתאימה
על מנת לשפר את איכות חיים של אותם מטופלים. תודה רבה על ההקשבה. אני רוצה להזמין את הדובר הבא, מר מחמוד חטיב, שידבר על נושא של דימוי גוף ותפקוד מיני. מחמוד, בבקשה. היי, שלום לכולם. אני מחמוד חטיב. אני במקצוע שלי אח מוסמך בחדר ניתוח, עובד באסותא חיפה. תמיד היה לי חשוב כאח חדר ניתוח לדעת מה קורה עם אותם נשים שעוברות את הניתוח הבריאטרי, שהוא ניתוח להרזיה, להורדת עודף המשקל. מה קורה איתן לאורך טווח, אחרי הניתוח, מבחינה גופנית ומבחינה נפשית. הרצון שלי להכיר בהשלכות של הניתוח, בתוצאות הארוכות טווח של הניתוח, הוא הביא אותי לעשות את המחקר, שהוא חלק מעבודת הדוקטורט שלי בסיעוד, בהדסה ובאוניברסיטה העברית. בהנחיה של דוקטור אנה וולסקי רובל ופרופסור עומר בונה. השמנה, כידוע לכולם, היא מגיפה והיא מחלה כרונית. היא מלווה בתחלואה נלווית, בהרבה מחלות כרוניות כגון סוכרת, סוג 2, יתר לחץ דם, מחלות קרדיו-וסקולריות, כבד שומני, בעיות אורתופדיות ועוד הרבה. ההשמנה גורמת גם לנשים לרגשות השליליות שלהן להיות כבדות יותר. אז הם צריכים להתעסק גם עם עודף המשקל הגופני וגם עם עודף המשקל הרגשי. ועולה השאלה, האם ניתוח בריאטרי מוריד גם את עודף המשקל וגם את הרגשות השליליות? אני זוכר לפני שנתיים, אחד הקולגות סיפרה שאחרי ניתוח בריאטרי, אחרי כזה שנה, שהוא נחשב הירח דבש בשביל נשים שעושות ניתוח בריאטרי, היא מסתברת שהיא יותר כלילה, הביטחון העצמי והערכה העצמית שלה גבוה יותר, והיא מרגישה שחיי המין והזוגיות שלה השתפרו, שלה ושל בן זוג שלה. וזה מה שהוביל אותי לבדוק כמה פרמטרים על נשים שעוברות ניתוח בריאטרי. המחקר שבו אני עשיתי על יותר מ-150 נשים שעוברות ניתוח בריאטרי, וחלק השני גם נשים שעוברות ניתוח אחר. אז היה לי שתי קבוצות במחקר. קבוצת מחקר, שזה 77 נשים שעוברות ניתוח בריאטרי, ו-77 נשים שעוברות ניתוח אחר שלא קשור להשמנה. אני בדקתי פרמטרים של דימוי גוף, מצב נפשי ותפקוד מיני. הנשים ברובן היו דוברות עברית, צעירות בגיל הבריאות ומערכת יחסים גבוהה. את המחקר עשיתי על ידי שאלון, על ידי שאלונים ועת. בשתי נקודות זמן, לפני הניתוח ואחרי שנה מהניתוח, ועשיתי השוואה בנתונים. היו הרבה שאלות במחקר. למשל, היה שאלה כמו כמה את מרוצה מהגוף שלך, כמה את מרוצה מאזורים בגוף שלך, כמה את מרוצה מחיי המין שלך מבחינה גופנית ונפשית. האם יש לך מצב רוח ירוד וכמה זמן זה נמשך? גיליתי לפני הניתוח שנשים שסובלות מהשמנה או מעמודות לניתוח בריאטרי, הן נבוכות, שמרניות, סגורות בכל הנושא של מיניות וזוגיות, וחוות הרבה פעמים גם ירידה במצב רוח והתקפי חרדה. ללא ספק, השמנה משפיעה לרעה על איכות החיים של נשים, ונשים רוצות להיפטר מעודף המשקל בשביל לראות גם יפה חיצונית וגם הבריאות שלהם תשתפר. אחד הנשים סיפרה שאני רוצה לרדת בעודף המשקל בשביל שהבעל שלי יסתכל על הגוף שלי ויאהב אותו. בשביל שאני אשאר יותר זמן עם הבעל שלי בלי שהוא נותן הערות שליליות על הגוף מבחינה חיצונית. הניתוח הבריאטרי הוא בעצם ניתוח להורדה של עודף המשקל. ולפי מחקרים מצאו שהוא משפר את איכות החיים והוא משפר את הדימוי גוף. ואת המצב הנפשי ואת התפקוד המיני של אותם נשים. לאחר הניתוח הבריאטרי היו הרבה ממצאים, אבל אני אסכם את הממצאים העיקריים של המחקר שלי. הממצא הראשון היה שהניתוח הבריאטרי מביא לשיפור במצב הבריאותי.
רוב הנשים ירדו יותר מ-32% מעודף המשקל שלהם, מהמשקל הכללי, סליחה. רוב הנשים ירדו יותר מ-32% מהמשקל הכללי. וכ-70% מהנשים התפטרו מהמחלות הכרוניות שיש להם. אם זה סוכרת, אם זה יתר לחץ דם. זה אומר, התפטרו גם מהשימוש בתרופות כרוניות לסוכרת וליתר לחץ דם. הממצא השני זה קשור לשיפור בדימוי גוף ובמצב הנפשי. הנשים מספרות שהן יותר אוהבות את גופן, יותר מחברות לעצמן, מתלבשות מה שהן רוצות, פחות משקעות זמן לפני שהן יוצאות החוצה מהבית. ומבחינת מצב הרוח, המצב רוח עלה, הן נפרדות מהתקפי חרדה ופחד, וגם יש להן יותר זמן ויותר חשק לצאת לאירועים חברתיים, בלי שהן מרגישות מבוכה ובושה. הממצא השלישי זה השיפור בתפקוד המיני. הנשים מספרות שהחשק המיני אצלהם השתפר, הרמה של החשק מיני השתפרה, העוררות המינית, הרמה של העוררות מינית השתפרה. הן נהנות יותר מיחסי מין ומסיפוק מיני. ללא ספק, הניתוח הבריאטרי משפר את איכות החיים. הנשים מתארות שהם אחרי הניתוח הבריאטרי יוצאים למסע חיים חדש, רב הנסתר על הגלוי. אבל אותם נשים צריכים את העזרה ואת התמיכה של הצוות הרב מקצועי. וצריך לעודד שיח בטוח בנושא ולהזמין אותם גם לרבעות מעקב, מעבר למה שמוצע להם היום. כי לפעמים יש גם את ההיבטים השליליים של הניתוח הבריאטרי. נשים שיורדות במשקל יש להם עודף אור. ועודף האור הזה גם משפיע על מצב רוח, גם על דימוי גוף. חלק מהנשים נכנסות לדיכאון בגלל זה. כי 4.5% מהנשים סיפרו שהן חוות סימפטומים של דיכאון או חרדה לאחר הניתוח. חלק מהנשים גם יש להם קונפליקטים לאחר הניתוח עם בן הזוג, כתוצאה מהשיפור בדימוי גוף והחיבור לגוף שלהם מחדש, והצורך ללבוש בגדים מושכים והקנאה של בן הזוג. אז הניתוח הבריאטרי מביא איתו שיפורים, ושיפור, במיוחד שיפור באיכות חיים, אבל גם יש את ההיבט השלילי שמצריך את התמיכה שלנו ואת העזרה שלנו לאותם נשים ובני זוגן. ובמה זו אני רוצה להודות לאותם נשים ששיתפו אותנו בחוויות האינטימיות והזוגיות שלהן, כי זה לא מובן מאליו. כמו גם אני רוצה להודות על כך שאני חלק מצוות רב מקצועי שתורם בצורה, בפן הגופני והנפשי לאותן נשים. תודה רבה לכולם. אני רוצה להזמין את הדוברת הבאה שתסגור את המליאה, דוקטור עירית שוורץ אטיאס, שתדבר על איך אנחנו לא טובעים בים של מידע. עירית, בבקשה. שלום לכולם. שמי עירית, ואני אציג בפניכם היום מחקר על מתבגרים חולי סרטן. את המחקר ביצעתי ביחד עם גברת תמר נתנזון, דוקטור חיה רז ופרופסור שולמית קרייטלר. במחקר למעשה רצינו לבדוק מה מתבגרים יודעים על המחלה שלהם, מה הם היו רוצים לדעת יותר, מה הם משאבי המידע בהם הם משתמשים, וכיצד זה משפיע עליהם מבחינה רגשית. אבל לפני שאני אספר על המחקר ועל תוצאותיו, אני רוצה לקחת אתכם אחורה בזמן, לגיל ההתבגרות שלכם. תנסו להיזכר בחוויה, באירוע או בסיטואציה שליוותה אתכם שנים ועיצבה את חייכם כאנשים בוגרים. גיל ההתבגרות, אחת התקופות היפות אולם המאתגרות של בני האדם. חיפוש הזהות העצמית, ניתוק מההורים, מציאת האני בתוך קבוצת השווים, התמודדות עם הצלחות, עם כישלונות, תכנון העתיד. אהבה ראשונה. ומה קורה כשלצד כל אלה מתווספת מחלה מאיימת חיים? כך קרה גם לאבי, והוא בן 16. ואני הייתי האחות האונקולוגית הפדיאטרית שקיבלתי אותו למחלקה בפעם הראשונה. ההורים סיפרו לי שמגיל 14, הגיל הרשמי בו אפשר ללכת לחדר הכושר, אבי היה פוקד אותו מספר פעמים בשבוע. הוא היה עסוק במשימות לימודיות, במשימות חברתיות. הוא תכנן את עתידו, הוא התכוון להתגייס ליחידה קרבית. אבל יום אחד הוא התחיל להרגיש ברע.
הוא הרגיש מן חולשה שהוא לא הכיר קודם לכן, אבל הוא היה כל כך עסוק במשימות חייו שהוא אמר, עוד אימון כושר וזה יחלוף, מחר הכל יעבור. אך משלא כך היה, ההורים לקחו אותו לרופא, הרופא שלח אותו לבדיקות דם, ומאותו רגע השתנו חייו, השתנו חייהם. אבי אובחן עם לאוקמיה, עם סרטן הדם. וכשנכנסתי אליו לחדר, ידעתי איזה יום קשה עבר עליו, יום של אי-ודאות, של בדיקות, של דקירות. ראיתי לנגד עיניי נער יפה תואר וסקרן. השאלה הראשונה שהוא שאל אותי הייתה, רק תגידי לי מתי אני יכול לחזור לחדר הכושר. אני כל כך רציתי לחבק אותו באותו רגע. אני ידעתי והכרתי היטב את המסלול אליו הוא נכנס. והשאלות שהציפו אותי באותו רגע היו, רגע, מה אבי יודע? מה הוא היה רוצה לדעת? האם הוא היה רוצה לדעת את האמת כבר מעכשיו, כבר מהרגע הראשון? השאלות האלו מציפות אותנו חדשות לבקרים, במיוחד שאנחנו מטפלים באוכלוסיית המתבגרים והמתבגרות, והם אלו שהובילו אותנו למחקר הנוכחי. אנחנו ראיינו 19 מתבגרים ומתבגרות הנמצאים תחת טיפולים אונקולוגיים אקטיביים. בראיונות עלו נושאים שונים ואני אגע כאן היום רק בכמה מהם. הנושא הראשון עסק במה מתבגרים רוצים לדעת, והאם בכלל הם היו רוצים לדעת את האמת כבר מהרגע הראשון. התשובה לשאלה הזו היא חד משמעית כן. כל המתבגרים אמרו לנו פה אחד. אנחנו רוצים לדעת את האמת על המחלה שלנו כבר מהרגע הראשון. אל תסתירו מאיתנו. ההסתרה תורמת לנו לתחושת אי-ודאות ופחד מאוד מאוד גדולים. רותם סיפרה שכשהיא נכנסה למחלקה בפעם הראשונה, אמרו לה שיש לה סוג של שפעת, אבל משהו שם לא הסתדר לה. כעבור כמה שעות היא עזרה אומץ ושאלה את החברה שלה לחדר, סליחה, מה יש לך? אז היא אמרה לה, לי? יש לי סרטן, לכל מי שמאושפז פה יש סרטן. וזו הייתה הפעם הראשונה שהיא שמעה על ההבחנה שלה. לקח לה מספר שבועות רבים כדי להחזיר את האמון שלה בהורים שלה ובצוות המטפל. תספרו לנו את האמת, גם אם היא קשה לעיכול, אנחנו רוצים להיות שותפים בתהליך, כך אמרו לנו כל המתבגרים. בנוגע לנושאים שהם היו רוצים לדעת, הם דיברו על שני נושאים עיקריים. הנושא הראשון קשור לתופעות הלוואי. אנחנו רוצים לדעת על תופעות הלוואי של התרופות שנכנסות אלינו לגוף. אנחנו רוצים לדעת בכל רגע נתון מה זורם לנו בוורידים. הנושא השני, שחזר בכל הרעיונות והיה מוטיב חוזר, היה נושא התקווה. תמיד תשאירו לנו פתח לתקווה, הם אמרו. לא משנה כמה קשה ולא משנה מה המסלול אותו אנחנו עוברים. אנחנו רוצים שתמיד תזכירו לנו שכשנסיים את הטיפולים, אנחנו נחזור למסלול החיים שהיינו בו טרם ההבחנה. אבל יש נושא אחד שנשאר יתום. כששאלתי את זיו במהלך הרעיון אם יש נושא נוסף עליו הוא היה רוצה לדעת, הוא הרכין את מבטו ואמר לי, האמת שכן. יש לי חברה ואני לא יודע מה מותר לי ומה אסור לי לעשות איתה. אני לא יודע איפה לקרוא על זה ולמען האמת, אני גם די מתבייש לדבר על זה. הייתי רוצה שתשאלו אותנו באופן יזום ותדברו איתנו על דברים שאולי קל יותר לדבר עליהם, אבל גם אולי על נושאים שקצת גם קשה יותר לדבר עליהם. לפני מספר חודשים, זיו נפטר. ואני כולי תקווה שהוא קיבל תשובות לשאלות שהעסיקו אותו, ואני כולי תקווה שהוא נהנה ממשימת חיים זו של חייו, למרות המחלה הקשה. אבל אני רוצה לנצל את ההזדמנות, כאן על במה זו, כדי לספר את הסיפור שלו, כדי לספר את הבקשה שלו, לכל אנשי הטיפול באשר הם. בואו נדבר עם המטופלים שלנו, במיוחד עם המתבגרים על המתבגרות, על כל נושא אפשרי. בואו לא ניתן להם לחיות בסימני שאלה, ונדבר איתם גם על מיניות. הנושא השני שעסק בו, שעלה ברעיונות, היה משאבי המידע בהם הם משתמשים. אחת המטופלות בת 16 וחצי סיפרה לנו שהיא חצי שנה נמצאת היום מההבחנה, אבל רק בשבוע האחרון היא גילתה שיש טופס כזה שקוראים לו טופס הסכמה לכימותרפיה. למה לא הראו לי אותו בהתחלה, היא שאלה. אני הייתי רוצה להיות יותר מעורבת במה שקורה עם עצמי, עם הגוף שלי, עם הטיפולים שאני מקבלת. הייתי רוצה להיות מעורבת במה יהיה איתי בעתיד.
אני לא הייתי משנה את ההחלטה של ההורים שלי, וגם בטח לא של הרופאים. אני רק הייתי רוצה להרגיש מעורבת יותר. כששאלתי אותם מהם משאבי המידע, מהם מקורות המידע בהם אתם משתמשים, כולם אמרו שבהתחלה הם היו נכנסים לאינטרנט, והיו בגוגל, רושמים את המחלה, את ההבחנה, את הטיפולים. אבל מהר מאוד הם הבינו שהם מקבלים מידע כל כך גדול, והם לא מצליחים לצוף בתוך ים המידע הזה. הם רק שוקעים ומתחילים להרגיש שהמידע הזה גורם להם לפחד ולחשש. הם היו רוצים לקבל את המידע מההורים ומהצוות המטפל. אחד המטופלים אמר לי, הייתי רוצה שתהיה מין אפליקציה כזו. בואו אני אוכל להיכנס בכל רגע נתון ולראות איפה אני נמצא במסלול החולי שלי. אני אמרתי שאולי נפתח מין אונקו ווייז כזה, שנוכל להראות להם באמת בכל רגע נתון איפה הם נמצאים. הנושא השלישי היה הפן הרגשי. אנחנו ראינו שמתבגרים חזרו על זה ואמרו כל הזמן, כשיש לנו מידע אנחנו מרגישים יותר בטוחים. כשיש לנו מידע אנחנו מרגישים יותר שייכים. אנחנו חווים יותר רגשות חיוביים ושליליים כשיש לנו מידע. כאחות אונקולוגית פדיאטרית, תמיד דימיתי את עולם המתבגרים לאוקיינוס הגדול. כשם שהאוקיינוס גדול, מסקרן ומרהיב, כשם שיש בו זרמים שונים ודגים שונים, כך גם אוכלוסיית המתבגרים והמתבגרות. כל מתבגר ומתבגרת הוא עולם בפני עצמו, כל אחד יפה, מיוחד וסקרן, ועלינו, אנשי הטיפול, ללוות אותם יד ביד בדרך הזו, להראות להם את הדרך, להאיר להם את הדרך, ולספר להם ולספק להם את המידע הדרוש להם. אנחנו צריכים לזכור לשאול אותם, מה אתה יודע על המחלה שלך? ומה עוד היית רוצה לדעת? אני רוצה להודות לכל אותם מתבגרים ומתבגרות שאפשרו לנו הצצה אינטימית, לחייהם. ובזכותם אנחנו יכולים להפוך להיות אנשי טיפול טובים יותר. אני רוצה להודות על הזכות שיש לי להיות אחות, ועל הזכות שיש לי להבין את כוחו של הידע, ולהבין את משמעות הנתינה, האהבה והמשמעות. תודה רבה.